אתה ראית? לא ראית, אתה מאמין. ועכשיו מה ההוכחה? שכל הילדים חושבים ככה. אם אנחנו נחדד את זה יותר, לצורך העניין, זה גם אם מישהו אומר, אני בחדר השני, לא בוא, מי אמר שהוא בחדר השני? ראיתי אותו שהולך לשם, ולא ראיתי אותו שהוא שם. נגיד שמישהו הולך לאיזה חדר, כן. הוא סוגר את הדלת, אומר, אולי הוא נעלם, אולי הוא איננו, כאילו. כי אתה לא באמת ראית אותו שהוא שם. עכשיו, מה ההוכחה שכל הילדים חושבים ככה? מה ההיגיון? אם אני אקצין את זה עוד יותר, אז בעיקרון, ילד, נגיד שמרים איזה כדור, נגיד דירו לו כדור, ואז יעבירו את הכדור, נגיד יהיה בד כלשהו, נגיד בכדור הוא רואה את הכדור, מעבירים את הכדור מאחורי הבד, ואחר כך כאילו מחזירים את הכדור עוד פעם, הוא לא יודע שהכדור נמצא מאחורי הבד. נגיד, לוקחים כדור, לוקחים קיר, בסדר? סתם, משהו. אתה מעביר את הכדור מאחורי. כשזה מאחורי, הוא לא יודע שיש... הוא לא יודע שיש שם עוד משהו. הוא אומר, אני לא רואה את הכדור, הוא לא יודע שיש עוד משהו מאחורה. עכשיו, השאלה היא, מה ההוכחה שכולם חושבים ככה? וכדי לגלות מה ההוכחה שכל הילדים חושבים ככה, צריך להבין מה ההיגיון שהם חושבים ככה. מה השכל שבדבר. ואחרי שהם מבינים מה השכל שבדבר, ומבינים מה ההגדרה של ילדים, אז מבינים שכל הילדים חושבים ככה. אתה הבנת? איך אפשר להוכיח שכל הילדים חושבים ככה? תשובה, בוא נבין למה חושבים ככה, מה ההגדרה של ילד, ואז נראה שההגדרה של ילד מחייבת אותו לחשוב ככה. לא למד שזה אחרת. מי החליט אבל? מי החליט שאחר כך לומדים שזה אחרת? אולי כבר מההתחלה הוא הבין את זה. מההתחלה הוא הבין שכשאתה הולך לחדר, הוא נמצא בחדר. כאילו, למה לחשוב שלא? כאילו, הרי לכאורה אני יכול להגיד לך שכשהוא גדל, לימדו אותו אחרת. כשהוא אומר לך שהוא הולך לחדר, הוא לא באמת בחדר. מי החליט כאילו מה אחרת הנכון יותר? טוב, אז התשובה לזה היא מאוד מאוד פשוטה. התשובה לזה היא כזאת, בעיקרון המוח של הילד מצד ההגדרה שלו הוא יותר חלש. הרי יכולת החשיבה שלו יותר חלשה, המוח שלו יותר חלש וכו' וכו'. עכשיו שתבינו משהו פשוט, בהתחלה הילד תופס את האינפורמציה דרך החושים. אין לו עדיין יכולת של זיכרון גדולה, אין לו יכולת של דמיון גדולה, אין לו יכולת של לדמות דבר לדבר גדולה, אוקיי? אין לו עדיין את היכולות הקוגניטיביות האלה. עכשיו, הילד בהתחלה עובד על חושים. מה זה אומר עובד על חושים? זאת אומרת, אם הוא רואה יש, אם הוא לא רואה אין. שומע יש, לא שומע אין. זה הכל. זאת אומרת שבדיפולט של הילד בבסיס, אם הוא רואה משהו, הוא חושב שזה ישנו, אני לא מדבר על הדברים שמחויבים מצד השכל, שזה סיפור אחר, אבל בעיקרון, אם הוא רואה משהו, הוא חושב שזה ישנו, אם הוא לא רואה משהו, הוא חושב שזה אלינו. זה הכל. עכשיו, כשאתה מתבגר, עכשיו למה? כי להגיד לילד, תקשיב, הוא רק הלך והוא עדיין שם, תבינו שהמוח עושה פעולה מורכבת. כשנגיד מישהו אומר לך, אני הולך לעבודה, ואת אומרת, אוקיי, הוא עדיין קיים בעבודה, מה יותר קל לחשוב, שהוא לא קיים או שהוא קיים בעבודה? יותר קל לחשוב שהוא לא קיים. זאת אומרת, אם בודקים, מה יותר קל לחשוב? עכשיו, אתה פה, קיים, לא פה, לא קיים. מה אני מסתבך, הוא קיים בעבודה? מה אני קיים בעבודה בכלל? מה זה אומר? אני רואה, אני לא רואה, וזה כל הסיפור. עכשיו, לעומת זאת, קיים בעבודה, אתה כבר צריך המוח שלך צריך להתאמץ. רגע, יש עבודה, יש אותו, בוא נחבר את שתי התמונות. זה כבר פעולה יותר מורכבת. עוד פעם, אני מזור עוד פעם, עם מוח פשוט, כאילו אם המוח, נגיד שניקח מוח ונוריד לו יכולות, הוא יפסיק, אם נגיד ניקח בן אדם, נגיד נעשה לו איזה מנגנון של יכולת קוגניטיבית, שכלית, ונחליש אותה, אז הוא יחזור לאט לאט לתפוס את העולם, נגיד רק לפי חושים. אני רואה יש, לא רואה אין, וזהו כאילו. כי מוח, כדי שהוא יבין שמי שהולך לחדר, שהוא סגר את הדלת, הוא עדיין שם, זה כבר דורש מאמץ נוסף של עיבוד של אינפורמציה של המוח. למה? כדי הוא צריך לדמיין, הוא צריך להשתמש ביכולת של דמיון, לדמות דבר לדבר. יש שם איזה מקום, אולי המקום הזה מוכר לי, אני מכיר את הבן אדם, ואז הוא כאילו צריך להלביש שתי תמונות, ויש פה איזו פעולה מורכבת. לכן מחויב שילד לא יחשוב ככה. למה? כי הילד חושב בצורה הכי קלה, הכי פשוטה. הרי את הילד מטבעו, הוא באינסטינקט, ראיתי יש, לא ראיתי אין, כאילו למה צריך לסבך את זה? אתה הבנת את ההוכחה? כן. מה הבנת? מבסס לזה שלמוח יש את, לילד יש את המוח הכי חלש. חלש, מצב ההגדרה. ובגלל שהוא... עד משם זה כבר מוכיח את זה.
לא, זה לא, אבל עדיין צריך להוכיח שלחשוב שמישהו נמצא בחדר השני זה דורש מאמץ. יותר קל לחשוב ש... הכי קל זה לחשוב, אני רואה יש, אני לא רואה, וזה על סבוך. אין לו תהליכים עם מלא פרטים של מה יהיה אחר כך, ואיך הדברים מתחברים. יש לו מה שעכשיו, זה עכשיו מה שהוא רואה. אין לו כאילו יותר יכולת... הוא ילד באופן יחסי, באופן יחסי ילד יותר חי את המקום והזמן האלה, ולא את הבאים או את הזה. את ילד יותר חי את הרגע. למה? יש לו פחות זיכרון מהעבר, פחות יכולת לדמיין את העתיד. כנן לגבי תפיסת מקום, הוא פחות, הוא יותר ממוקד מה שקורה פה, הוא פחות מורד רגע, מה קורה שם, או מה קרה שם. יש לו תפיסת מקום בזמן מצומצמות יותר. זה לגבי שכל של ילד. עכשיו, מה ניתן להבין מהדבר הזה? עכשיו, דרך אגב, אם יחלישו לבן אדם את היכולת הקוגניטיבית שלו עד לאפס, מה יקרה? הוא יפסיק לחשוב. למה אפסיק לחשוב? כי אפילו לחשוב זה דורש מאמץ. איזה מאמץ דורש לחשוב? להבדיל בין יש לאין. חשבת דברים. להבדיל בין יש לאין. המאמץ הבסיסי שנדרש מכל מי שחושב, זה להבדיל ממה שיש למה שאין. שאתה יכול להבדיל בין דבר שישנו לעינינו. למה? כי אם אתה מפסיק להבדיל ממה שיש למה שאין, אתה עמוך מפסיק לחשוב. עוד פעם, פעולה של חשיבה כרוכה במאמץ להבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. אם אתה תגיד לעצמך, אני לא מתאמץ יותר בכלום, אתה לא יכול לחשוב. גם להתאמץ דורש משאבים. להבדיל. נגיד, אתה אומר, הנה בית, חשבת על בית, בעצם שאתה חושב על בית, אתה צריך לדמיין משהו שהוא לא משהו אחר. אתה צריך להבדיל בין דבר לדבר. זאת אומרת, הדבר הכי בסיסי בעולם, אם אנחנו נחליש את היכולת השכלית לאפס, אתה מפסיק לחשוב. ולכן, זה גם הכי קל להבין את זה. את הסיפור, את המהות של המציאות, זה הכי קל להבין. למה? כי אם אתה תפסיק להתאמץ, אתה תבין אותה מעצמו. כאילו, המהות של המציאות, זה הדבר שתבין אותו כשתפסיק להתאמץ. Okay. כאילו, זה הדבר הכי קל. כאילו, אם לא תתאמץ, אם תגיד, אני יותר לא מתאמץ בכלום, כלום לא מתאמץ. לא מתאמץ כלום, לא הולך לאכול, לא הולך, כלום לא מתאמץ. כלום, הפסק להתאמץ. אז מה נגיד, בן אדם, אני יותר לא הולך לאכול, לא מתאמץ. מה הוא שוכח? שגם הוא לא הולך לאכול, עדיין בראש לא הוא חושב מחשבות, עדיין מתאמץ. זאת אומרת, זה, אני לא רוצה אפילו להתאמץ את המחשבות האלה. אז מאיזה מחשבה אתה לא יכול לברוח? מתחושה של יש ואין. אם אתה אומר, ומי אמר שזה אמת בכלל? כאילו, לכן, כי אפילו להבדיל בין יש לאין, זה מאמץ של המוח שצריך להאמין שיש הבדל בין יש. אתה בטוח שיש הבדל, אולי אין הבדל. אתה מאמין, ואז על זה אתה מבסס את התפיסה. עכשיו, מה ניתן להבין מכאן עוד סיפור? אבל זה כבר מעצם הנוכחות של המוח, זה לא... הוא קיים, אז הוא ככה חווה את זה. למה הוא קרוב במאמץ? נכון, כי הדיפולט שלו זה מאמץ מינימלי. המוח קיים בזכות המאמץ. אם תפסיק להתאמץ, לא תהיה קיים. אפשר כבר להגיד לי... אתה הבנת? המוח, הקיום שלו, כמו שאמרנו שהקיום תלוי ברצון, הקיום תלוי בחיסרון, הקיום תלוי בזה, נכון? הקיום תלוי בהפרדה, הקיום תלוי במאמץ. להפריד בין יש להם. אמרו, למה אני מתאמץ כל הזמן? אם אתה לא תתאמץ בכלל, אתה תפסיק, אם תגיד לא מתאמץ יותר, אז לא תבדיל בין יש להם, כי זה גם פעולה, צריך להבדיל בין יש להם, ואז להתחיל להגיד מה יש ומה הם. להגיד הנה בית, זה בעצם להגיד אני מבדיל בין מה שיש למה שאין, ועכשיו אני אומר שפה יש פה בית או אין פה בית, אבל אם לא תבדיל בין יש להם, אתה גם לא תגיד יש או אין בית. זאת אומרת, יש פעולה בסיסית שאתה צריך לעשות אותה לפני כל פעולה נוספת. לפני כל מחשבה, אתה כמובן צריך להבדיל בין יש להם, ואז לחשוב את המחשבה. כל מחשבה לפני שאתה חושב אותה, אתה לפני, יש עוד מחשבה שאתה חושב לפני כל המחשבות, שזו המחשבה שאומרת יש ואין שני דברים שונים. זו המחשבה הבסיסית לפני כל שאר המחשבות. עכשיו, אם אתה חושב על המחשבה הזאת, אתה אומר, מי אמר שהיא אמת? אז גם היא נעלמת. מה את רצית להגיד? את לא זוכרת. לכאורה, לא. לכאורה, כי בכל זה נראה שהשכל של הילד, בכל השכל שלו לא עושה הרבה מניפולציות. לכאורה זה נראה ככה, נכון? אוקיי, אבל... כי עובדה שהוא מאמין מהר, כאילו, מה שהוא רואה. זה ככה הוא רואה כפי שהוא. הוא מאמין כאילו מהר למה שהוא רואה. נכון? בערך. בערך? כן, מה זה להאמין? הוא גם לא מאמין עדיין. אמרנו שהוא לא מאמין אפילו שאומרים, כאילו, הוא אומר, אני רואה, יש, לא רואה. כשאתה אומר לו משהו, אז הוא אומר, יא, הנה כדור. כשאומרים לו משהו, עושים לו קוסמות, יא, הוא מאוד מאמין כאילו למה שקורה, הוא מאוד מזדהה עם הדברים. הוא פחות כאילו יש לו את הראש שלו לא עושה... אבל גם בן אדם מבוגר מאמין לזה.
אוקיי, אבל ילד הרבה יותר מאמין לזה ביחס למבוגר. למה? אני שואלת, אני רוצה לברר את זה עכשיו. אז רגע, אז בוא ננסה להבין את זה מאוד כיוון שנייה, בוא ננסה להבין את זה מאוד כיוון בעיקרון. מה שדיברנו עכשיו, זה מראה מה ההבדל בין אמונה לבין מציאות. הרבה פעמים שאומרים לבן, תחפש את האמת, תחפש את האמת, תבדוק שתבטל, תברר את האמונה שלך. תוודא שמה שאתה מאמין זה באמת ככה. אז עכשיו מה שדיברנו עכשיו, שעשינו השוואה בין תפיסה של ילד לתפיסה של מבוגר, בעצם זה מראה דוגמה לעוד אמונה. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו, נגיד נמצאת עם בעלך, נגיד, ואת רואה אותו, הולך לחדר השני. ואת יודעת שהוא בחדר השני. את באמת יודעת שהוא בחדר השני, או שאת מאמינה שהוא בחדר השני. את מאמינה. כשהוא לידך, את רואה שהוא לידך. כשהוא בחדר השני, את כבר מאמינה. זה נקרא אמונה. אפילו זה נקרא אמונה. למה? כי אתה לא רואה במו עיניך. יש, אני יודעת שהוא שם, איך יודעת שהוא שם? נגיד דוגמה שאת בחדר, נגיד שהוא בחדר השני ושהוא קורא לך. אתה אומרת, אני יודעת שהוא קורא לך, איך יודעת שהוא קורא לך? את שומעת קול שדומה לקול שלו, ואת חושבת זה קול שלו. מי אמר שזה הוא? אולי זה חטפו אותו חוצן והתלבש עליו ומדבר דרכו, וזה לא בכלל. אולי יש שם איזה רובוט שקלט את הצלילים, העלים אותו ועכשיו הוא מתחזר. עכשיו, זה נראה אולי מטופש, אבל מצד האמת, גם אין לך דרך להוכיח, כי אתה לא היית שם. אתה יכול להוכיח 100% שהוא שם, אתה לא יודע, אתה לא שם. כשאני תלך לשם, אתה כבר רואה אותו בעיניים. אז איך המוח עובד? המוח מאמין, המוח אומר, תראה, אם אני אלך לשם, אני אראה אותו. אני אלך לפה, אני זה. אלך לפה, אני אראה אותו. אז בוא נאמין שגם עכשיו הוא שם. אבל מצד שני, אתה לא יודע שהוא שם. זאת אומרת, אפילו זה נקרא אמונה. כשאומרים לך תחפש את האמת, אתה צריך לקחת את כל מה שאתה יודע, לבדוק האם אני בטוח שזה נכון או לא. אני מביא דוגמה, אפילו דבר כזה זה נקרא אמונה. השלב אותו מתקדם, זה גם בעין, שאני רואה מי אמר שהוא באמת פה. מי אמר שהוא באמת פה. ואז אחר כך אתה אומר, אוקיי, גם אם הוא לא באמת פה, ואני בטוח שאו שהוא פה או שהוא לא פה. אז אתה אומר, רגע, מי אמר שאו שהוא פה או שהוא לא פה, אולי אין הבדל בין הוא פה ללא פה. אז אתה יוצא מהשכל החוצה. עוד פעם, אתה בעיקרון, כאילו בנקודת האפס, אתה לא יודע כלום. אז אתה מתחיל לדעת שאו שהוא פה או שהוא לא פה, אחר כך אתה אומר, אני רואה אותו, אני לא רואה אותו, אז אתה מאמין שאם אתה רואה אותו הוא פה, ואם אתה לא רואה אותו לא פה, אז אחר כך זה בעניין יותר מורכב, זאת אומרת, אם הוא גם הלך לחדר השני, אז אני גם יודע שהוא בחדר השני נגיד. אבל אתה לא באמת יודע את זה, אתה מאמין. עכשיו, אם אתה מתחיל להטיל ספק, ובכלל הוא, אני זוכר שהוא היה שם, אתה זוכר שהוא היה שם, זה כבר בכלל קרה בעבר. יש לנו שתי נקודות חולשה, אחת שזה היה בעבר נגיד, שתיים שאתה לא ראית את זה. גם, לא, גם אתה רק האמנת שזה קרה, שתיים זה כאילו, קודם כל זה זיכר... מה, אני רק מראה איך, איך במחויבים, יש נגיד דבר שהוא חלש כי הוא קרה אתמול, ויש דבר שהוא חלש כי, הוא, כי לא ראית אותו במו עיניך. עכשיו אתה בעצמך שאתה מספר על משהו שאתה יודע שקרה אתמול, אתה לא יודע שזה קרה אתמול, אתה זוכר שזה קרה אתמול, וגם אתמול לא ידעת שזה קרה, אתה, גם אתמול אתה רק האמנת שזה קרה. עכשיו השאלה, עכשיו בעולם אופטימלי, הבן אדם כשהוא מדבר, הוא אמור לדעת לזהות מה אני יודע שקרה, מה אני מאמין שקרה. אתה איתנו? בעולם אופטימלי, בן אדם אמור לזהות את ההבדלים בין אמונה לידיעה, ולדרג את זה מהחלה, מהמחויב לאפשרי. המחויב, לא יודע. האפשרי, שיש הבדל בין יש לאין, ואז זה אומר שאו שיש משהו או שאין משהו, ואז יש לך אחר כך את החושים, שאומרים לך יש פה או אין פה, ואז יש את הזיכרון, שאומר לך אם יש פה ויש שם, אז כנראה שיש זה, ואז אני גם זוכר שעה אתמול, זוכר שעה שלשום. והמוח, המוח בעולם אופטימלי, כשאתה חווה משהו, אתה באמת אמור לראות את המוח שלך עובד, אתה כאילו אמור לראות את הרצף שלה, אתה כאילו אמור לראות איך הגעתי למחשבה הזאת? נגיד שאת אומרת, אני זוכרת שהוא אמר לי ככה. ואת אמורה לראות, רגע, אני קודם כל מאמינה שיש הבדל בין יש לאין, אחר כך אני מאמינה שאו שזה קרה או שזה לא קרה, ואז אני הפעלתי חלק מהחושים, חלק מהזיכרון, חלק מהדמיון, חלק מה... כאילו ממש לראות איך המחשבה נוצרה. ואם אתה רואה איך המחשבה נוצרה, אז היא לא מחויבת יותר. אז בעצם מה הכי אפשר לסמוך מבחינת ידיעה, מבחינת הבנה? מי אמר שאפשר לסמוך? לא יודע. אוקיי, שאלת על מה הכי אפשר לסמוך, אולי אי אפשר לסמוך. תראה, באופן יחסי, תראה, יש ככה, יש כבר, יש נגיד את החושים. זאת אומרת, אני רואה או לא רואה, לא יודע, רואה, יש, לא רואה, אין. זה נגיד נחשב למחויב.
לא יותר מחויב מזה, מה שהשכל שלי אומר לי, למה? כי יכול להיות מצב שאני רואה משהו, ואני יכול להוכיח לוגית, השכל יכול להוכיח לעצמו שזה ישנו איננו, בלי תלות בחושים. יש דברים שהשכל בטוח בהם, למרות שהחושים יכולים לתעתע בך. אז כאילו, השכל יותר מחויב מהחושים, ההבנה יותר מחויבת מהראייה. תראה, הראייה יותר מחויבת, נגיד, מזיכרון. נגיד לדוגמה, שאתה זוכר שלא היה פה מה, נגיד, אתה בא לחדר, אין פה כלום, נגיד, ואתה נמצא בחדר, חדר סגור, פתאום אתה פותח את העיניים כזה, אתה מסתכל, אתה רואה מולך משהו. אתה אומר, רגע, אני זוכר שאף אחד לא נכנס לפה, אני זוכר, אז איך זה הגיע? אז לכאורה, אתה אומר, לא, אני רואה בעיניים, זה יותר מוחשי לי מהזוכר, לא יודע מה אני זוכר, אני זוכר שלא היה פה כלום, אבל אני רואה משהו, זה יותר... הרואה הוא ממשי, הוא יותר, כשאתה ממשש את הדבר, זה יותר ממשי לך מזוכר, לא יודע מה אני זוכר. אולי מישהו נכנס ולא שמתי לב, ואתה אומר, אין, אבל אני זוכר, ראיתי את הדלת, אף אחד לא נכנס, ואני זוכר שלא היה פה כלום. אתה אומר, לא משנה לי, החוש הוא יותר חזק מהזיכרון, נגיד. אבל עכשיו, גם בזיכרון, יש לך לפעמים, נגיד הראייה, אתה אומר, עכשיו אני רואה, עכשיו זה, עכשיו, לעומת זה יש את השכל, שהשכל לפעמים אומר, לא יכול להיות שיהיה פה משהו מסוים, נגיד שהעיניים מראות לך משהו שהוא נמצא בשתי מקומות, ואתה יודע שזה לא יכול להיות שהוא בשתי מקומות, אז אתה אומר, טוב, כנראה אני לא רואה טוב. יש לפעמים דוגמה, אפילו סתם, נגיד אתה לוקח עט, אתה מסתכל עליו, אתה רואה אותו מקום אחד, אם אתה תקרב אותו, אתה נגיד תעצום עיניים, אתה כל פעם תראה שהוא מקום אחר. אז איפה הוא נמצא? הוא נמצא פה, פה, פה. בשכל אתה אומר, אני יודע שהוא פה. אבל אני יודע, בגלל שעצמתי את העין הזאת, זה נראה לי שהוא שם. בגלל שעצמתי את העין הזאת, נראה לי שהוא שם. זאת אומרת שפה השכל יותר חזק מהחושים. החוש אומר לך, תקשיב, זה שם. אבל המוח אומר לך, למרות שאני אומר לך, למרות שהחוש אומר זה שם, זה פה. זה נגיד סוג שהמוח יותר חזק מהחושים. עכשיו, יש דברים שאתה יכול גם, שזה כאילו המחויב הגדול. אבל יש דברים שגם אתה יכול להטיל ספק גם בשכל עצמו. כאילו, מי אמר שזה עצמו נכון? מי אמר שמה שהשכל שני אומר לי זה נכון? ואז אין שום מחויב, שום דבר. אתה הבנת? כן, בערך. מה הבנת בערך? תגיד מה שהבנת, זה לא חייב להיות מדויק. זה חייב להיות אותו דבר, אבל לא מדויק. יש לי בלקאוט. סתם, אוקיי, בסדר. הנה, בלקאוט זה המצב של לא יודע כלום. אבל מה האמת? שהוא לא בבלקאוט של לא יודע כלום, כי הוא יודע שיש לו בלקאוט. אז כאילו, הוא עדיין יודע משהו, ולמה הוא בלקאוט? ופתאום קפצו לו מחשבות, וזה לא באמת לא יודע כלום. בסדר, אבל בתיאוריה, אם אתה בבלקאוט מוחלט, זה כאילו שאתה ב... כן. כן, אבל מוחלט, כאילו. אתה גם לא יודע את זה. נכון, אתה לא יכול להגיד אני בבלקאוט. אתה עדיין מרוכז, אם אתה מרוכז לדבר. אז איך אתה יכול... אתה לא יכול. אתה לא יודע. אחר כך... אולי אתה כבר בבלקאוט. כאילו, אם אתה לא יודע, ואין שום סיכוי שתדע את זה גם כי... מה? למה אין סיכוי שתדע את זה? כי אתה אומר, אתה לא יודע שאתה בבלקאוט. כשאתה שם, אתה לא יודע שאתה שם. כשאתה באין שכל, אתה לא יודע שאתה באין שכל. נכון. אז... אבל כל מה שאנחנו אומרים עכשיו זה נכון מצד השכל. השכל אומר לך, כשאני אהיה בעין שכל, אני לא יכול לדעת את זה, כי אם אין שכל, איך אני יודע שאני בעין שכל? אבל יכול להיות שתהיה בעין שכל ולא ילך שום שכל ועדיין תדעי את זה. עוד פעם, השכל אומר, תקשיב, אם אתה בעין שכל, אתה לא יכול לדעת שאתה בעין שכל, כי אם המוח לא עובד, אז הוא לא עובד, נקודה. אבל את זה אומר השכל. אבל בעין שכל יכול להיות שאתה... באין שכל, ועדיין אתה יודע את זה. כי זה כבר אין שכל, באין שכל יכולת הרבה דברים. רוב פעם, בשכל ההגיוני, אתה אומר, לא יכול להיות. אם הוא בלקאוט, אז איך הוא יודע? נגיד, אבל באין שכל יכול להיות שהוא בלקאוט והוא יודע. אבל זה יכול להיות. שכל שלך אומר לך, לא יכול להיות. זה שהשכל אומר לא יכול להיות, זה לא אומר, זה לא יכול להיות. רגע, אבל זה שהוא אומר שהוא בבלקאוט. הוא לא יכול להיות שהוא בלקאוט. לא, הוא דיבר על משהו אחר, הוא דיבר על משהו אחר, מסיבות שונות ואחרות. אוקיי. אפשר לעזור לילד? כן. אוקיי. אני שואלת משהו, אני רוצה לבדות משהו. לכאורה זה נראה שכביכול הראש של הילד הוא יותר תמים. למי זה נראה? לי. אוקיי. יותר תמים ביחס למבוגר, כביכול שילד... תמים. ילד יותר כאילו משהו רואה ומאמין.
מה זאת אומרת? מה זה אומר מה שהוא מאמין? ראיתי את זה כאן, זה כאן. את, מה שאת רואה, את לא מאמינה? מה זאת אומרת? מה ההבדל בין ילד לבוגר? לא הבנתי איפה ההבדל פה. לא, אז בגלל זה אני רוצה כאילו לראות משהו, כי... את מתכוונת לומר שילד יותר נגיד קל לרמות אותו, נגיד, לצורך העניין? בדיוק, כן. אוקיי, מה השכל שבדבר? מה השכל של הילד? השכל של הילד עושה לה... אבל זה מסיבה פשוטה, שנייה. למה יותר קל לרמות את הילד? שזה סותר אחד את השני, בגלל זה אני מבררת. אז הנה, אני אתן לך פה את התשובה. אולי אני אתן לך את התשובה, תקשיבי. למה יותר קל לרמות ילד? כי כדי שלא ירמו אותך, כי איך מרמים אותך? נגיד באמצעות החושים. מראים לך משהו שהוא לא באמת ככה. נגיד, לוקחים לך משהו, מחביאים לך אותו, ואתה חושב שזה לא קיים יותר. עכשיו, איך מרמים אותך? באמצעות זה שאתה, שמנצלים את זה שאתה לא חושב מספיק. עכשיו. להפך, בגלל שאתה מאוד מודע לתהליכים, אז מרמים אותך. וילד פחות מודע לתהליכים, כן? ילד יותר, קשה לו מבחינה קוגניטיבית לחשוב על כל מיני תהליכים, אז יותר קל לרמות אותו. אדם רגיל, אפשר גם לרמות אותו וגם לא לרמות אותו, אבל לאדם רגיל יש יותר תהליכים בראש איך דברים נעשים. ולכן בגלל זה אפשר כביכול לעשות כל מיני פעלולים. את מי יותר קל לרמות? ילד או מבוגר? ילד. מי אמר שזה נכון? כי לילד אין הרבה תהליכים, הוא לא יודע איך הדברים עובדים מאחור. מבוגר הרבה יותר רביע. למה זה לא נכון? אבל מצד אחד זה לא נכון, כי הוא יודע שגם על מבוגרים עובדים. רגע, לא, אבל מי יותר קל, את מי יותר קל לרמות? ילד או מבוגר, לכאורה, יותר קל לרמות את הילד. אבל למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? אוקיי. כי השאלה פה, לכאורה, הנה, ילד, יותר קל לרמות או מבוגר. הנה, כך ילד תעשה לזה שטות והוא יאמין. המבוגר לא יאמין. הוא לא יודע מה זה שקר בדיוק. כי השכל שלו פחות עושה מניפולציות. למה? כי הוא אמר לי, אז הוא אמר לי, למה שאני אחשוב, כאילו, למה שאני אתאמץ לחשוב שאולי זה לא קרה? למה את מבוגר, הוא קולט שמרמים אותו, אבל למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? למה מבית מסוים אפשר להגיד שאת המבוגר יותר קל לשקר, ומצד האמת את שניהם אפשר משקרים באותו מידה. למה? כי זה תלוי מי. עוד פעם, יש שקרים מסוג מסוים שאותם יותר קל לשקר את הילד. לדוגמה, נגיד, להגיד לו משהו שלא קרה, והוא חושב שזה קרה או משהו כזה, אוקיי? אבל אתה מבוגר, אגיד, ומי אמר זה קרה? מבוגר עתיד לספק, אבל מצד שני, אם אנחנו בודקים את מי המציאות מרמה יותר, המציאות מרמה הרבה יותר את המבוגר. כי אפילו להאמין שכשמישהו הולך לחדר השני שהוא עדיין שם, זה גם כן סוג של שקר. ומי מאמין יותר לשקרים של המציאות? המבוגר. זאת אומרת, מה שאני בא לומר, הילד יש לו פחות יכולת. גם מי החליט שזה פחות יכולת, אולי זה יותר יכולת, אבל הילד תופס את המציאות אחרת. עכשיו, כשאתה תופס את המציאות אחרת, במילה יש לך פחות בעיות, אבל גם פחות יתרונות. כאילו, אתה פחות יכול לחשוב על זה שמרמים אותך, אבל מצד שני גם פחות אכפת לך שמרמים אותך. נגיד, אתה יותר קל לרמות אותך, אבל נגיד גם יותר קשה לגרום לך להרגיש רע. לצורך העניין, למה? כי נגיד לדוגמה, תחושת הרע היא תלויה בהמון משמעויות שאתה מייחס למשהו. נגיד ילד יותר קל לך לרמות אותו שלקחת לו משהו, למרות שלא נגיד שזה עוד פה בכלל. אבל מצד שני גם, והמבוגר גירה, מי אמר זה? אולי זה נמצא פה. אבל מצד שני, המבוגר הרבה יותר קל לגרום לו להיות אומלל מאשר נגיד ילד. כי ילד יש לו פחות, בגלל שיש לו פחות דמיון, פחות הוא בונה תהליכים, פחות יש לו סיפורים על הדבר. הוא יותר רואה את הדברים כפי שהם, אז הוא פחות יש לו סיפור. ברגע שיש לו פחות סיפור, אז ממילא יש לו גם פחות טוב ורע, באופן כללי. יש לו טוב ורע אחרים. עוד פעם, את מבינה מה שאני אומר עוד פעם, לילד יש פחות יכולות מסוימות, וביחס ליכולות האלה, יותר קל לרמות אותו. זאת אומרת, יותר קל לגרום לו להאמין בדברים שהוא לא יכול להבין שהם לא נכונים, בגלל שאין לו את היכולת לתפוס אותם. המידות שהוא נמצאת בלבל אחר מאדם מבוגר, לכן זה... נניח, ואני אסביר את זה עוד פעם. יש לכל אחד יכולות מסוימות. לדוגמה, נגיד, ילד נמוך יכול לראות 2 מטר קדימה, בן אדם גבוה יכול לראות 50 מטר קדימה, נניח, בסדר? עכשיו, בגלל שילד יכול לראות רק, נגיד, נמוך, אז אתה יכול לקחת משהו, לשים על הארון, והוא לא רואה את זה. ואתה אומר לו, אין, זה לא קיים. אבל המבוגר, הוא רואה את זה, הנה, זה קיים. אתה כאילו לא יכול לרמות המבוגר, כי למבוגר יש יכולת תפיסה שונה. עכשיו, מצד שני, אבל בגלל שיש לו יכולת תפיסה שונה, יש לנו את החסרונות שלו, כי אז הוא גם כן יכול לסבול יותר, יכול
יכול גם לחשוב על בעיות שהילד לא חשב. זה נכון שהילד אפשר ליצור לו בעיות שלא קיימות, אבל מצד שני גם המבוגר, בגלל שהוא חושב יותר, יש לו פתאום גם הוא יש לו בעיות שלא קיימות שנוצרות לו במוח. זאת אומרת, היתרון של התפיסה של הילד או של המבוגר זה מתכזז בסוף. הכל מתכזז. עכשיו, ביחס למבוגר, אתה אומר, הילד מאושר, ביחד לילד, הילד אומר, המבוגר מאושר, הוא יכול, הוא יודע. כל אחד חושב שהשני יותר טוב. החסרונות שלו. כן, כן. זאת אומרת, אם הייתי ילד, כל מה שמטריד אותי זה איפה הכדור. כן, אבל כשהיית ילד, מה שמטריד אותך זה רק איפה הכדור. אז היית בכלל לך גרוע. אתה ילד, אתה רוצה להיות מבוגר. נכון, נכון. אתה מבוגר, אתה רוצה להיות ילד. אם באמת התבגרת, אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. כשאתה רוצה, וכולי וכולי. מה רצית להגיד? אוקיי. לגבי החושים והשכל. כן. אני לא יודע, אם הבנתי נכון, נאמר פה שכאילו השכל יותר על החושים. נכון. אבל אני לא מבין את זה, כי השכל, הרי הוא מקבל את הידיעות שלו גם מהחושים. נכון? חלק. לא, הוא לא נשען עליהם, אבל חלק ממה שהוא יודע מבוסס על החושים. יש דוגמה, יש משהו ש... הבנת מה אמרתי? כן. שחלק מהידיעות שלו... לדוגמה, אתה הולך במדבר... אפס חושים נגיד מלידה, מה הוא? מה? נגיד מישהו שיש לו אפס חושים מלידה. אין אפס חושים, אבל מה לעשות? יש לך חושים. אבל נדמיין. בוא נגיד נדמיין שאין לך חושים, עדיין היית יודע דברים. לדוגמה, היית יודע שאו שיש משהו או שאין משהו. המוח היה עדיין היה פועל. לא, אבל נגיד איזה מחויב היה חזק על חושים. עדיין היו מחויבים של השכל בלי שום חושים. יש מחויבים של שכל בסיסיים, לדוגמה, שלא יכול להיות שני דברים הפוכים באותו מקום באותו זמן. זה נגיד דברים שהם מחויבים. לא, אבל אם אני אראה בחוש דבר כזה. מה תראה? דבר כזה. אתה לא יכול לראות, כאילו אתה... אז המוח שקביל לך זה לא באמת קיים. אני אסביר לך, נתתי לך דוגמה. נגיד שאתה לוקח, אני מסביר לך. אני מסביר לך, אתה רואה פה משהו? עת, נכון? כמה עתים? אחד. אם אתה עכשיו נגיד תשפשף את העיניים, לא יודע, תסתכל בזווית מסוימת, אתה יכול לראות פה פתאום שניים, נכון? כן. המוח אומר, יש פה אחד, לא אין פה שניים. זהו. ומה אתה מאמין, לאחד או לשתיים? לאחד. למה? אתה אומר, מה שהמוח אומר, אתה רגבינים ממה שהחושים אומרים. מה שהשכל אומר. שגם זה לא בדיוק שכל. זה ניתוח של החושים. השכל מנתח את האינפורמציה של החושים. השכל מנתח את האינפורמציה של החושים. לא יודע, אני קראתי דברים שמחקרים שזיהו תופעות כאלו, אז אני שואל, מה, זיהו זה לפי השכל? מחקרים שזיהו או מחקרים שטענו שהם זיהו? טוענו שזיהו. מה הם טענו שהם זיהו? הם למשל טוענים שאם טוענים למשל מבחינה, לפחות לפי הרבה, מבחינה מדעית, האור הוא נחשב, הוא בנוי מאטומים. עכשיו, הם טוענים שאם תשים שתי... תשים... שיפור הוא? נו, מה זה אומר? זה אומר שהוא ייראה בשתי מקומות בצד השני. תזרוק אטום אחד, זורקים אותו, אטום אחד שיורים אותו, בצד השני יופיע בשתי מקומות. אז מה זה אומר? אז הם אומרים, אתה רואה תופעה שדבר אחד יכול להיות בשתי מקומות, בו זמנית. כמו בקוונטים. אבל, כן, בקוונטים, אבל כשאני שואל, איך הם תפסו את זה? לפי חושים, לא, לפי מה? מה, רק בהיגיון עשו חישוב? כן. קודם כל, לא, כן. לא, ניסו, עשו ניסוי מדעי. לא נכון. ההיגיון עשו את זה בלי שום ניסוי. מה אתה מנסה לומר? לא, אני מנסה להגיד, אנחנו רואים דוגמה שיש תופעה חושית, על פי חושי ראו לו תופעה מסוימת שלפי ההיגיון היא לא הגיונית, אבל מחקר ניסיוני מוכיח אותה שזה המסמך החושים. איך מודדים דברים? אף אחד לא ראה בעין משהו אחד שנמצא בשתי מקומות, אבל שם זה הפוך, שם הוכיחו בשכל שזה בשתי מקומות ולא הבינו את זה כי זה לא הגיוני שזה בשתי מקומות, אז אמרו אולי זה בשתי מקבילים בכלל, אולי זה יתפצל לשתיים, אולי זה משהו אחר. או
אבל בעין עצמה, כל פעם שהחושים נכנסו לתמונה, ראו את זה רק במקום אחד. כל פעם שבאו לצלם את זה, זה היה במקום אחד. למה? כי המוח אומר לך, זה לא יכול בשתי מקומות. לא, אבל לכתחילה, איך הבחינו שזה בשתי מקומות? לכתחילה. בדרך עקיפה, אף אחד לא ראה את זה בשתי מקומות. מה זה בדרך עקיפה? מה? תסתכל עוד פעם, תראה מה עשו שם. הם לא אומרים שזה בשתי מקומות, הם אומרים שזה כל פעם שאתה מסתכל, שאתה משנה את זה. יש פה עוד מניפולציה, יש פה עוד מניפולציה שאתה עושה פה עכשיו. אבל הם לא אומרים את זה, אני זוכרת שאני קראתי ואני שמעתי טיעון אחר. תמתיני שנייה, תמתיני. אף אחד לא אמר שאותו דבר נמצא בשתי מקומות. שמה שעכשיו ראית כאחד, נראה כשם כשתיים. וזה לא שאותו אחד נמצא בשתי מקומות. הוא אומר, כן, אבל יריתי אחד. אז מה אם יריתי אחד? אולי עכשיו הוא שתיים. אולי נוצר עוד אחד. אתה לא יודע, אתה אומר, לא, אבל יריתי אחד. כנראה שזה אותו אחד, ואם זה אותו אחד, זה היה בשתי מקומות. הם בכלל אומרים כאילו שמה שאתה רואה עכשיו זה בכלל משהו שבראה לפני שעה. נניח. מה אתה אומר? רגע, אני רוצה להבין, מה ההיגיון להגיד שהחוקי השכל יוצר מחויבים מחושים? מה ההיגיון של הדבר? למה זה יותר מחויב מזה? עוד פעם? יותר קשה. הטענה אומרת שהחוקי השכל מחויבים יותר מחושים. אתה חושב פה, אתה רוצה לראות את זה ככה? כן. אוקיי. אתה רואה פה תמונה נגיד? כן. אתה יכול, איך אתה יודע שיש פה תמונה? אתה יכול להוכיח שיש פה תמונה? דרך החושים. דרך החושים. נכון? נפה. עכשיו, בחושים אתה יכול להוכיח שיש תמונה, נכון? בשכל אתה יכול להוכיח שיש תמונה? לא. יפה, מי אמר, אולי אין תמונה. עכשיו, אתה יכול לדמיין שאין פה תמונה? כן. יפה. עכשיו, אם אתה מדמיין שאין פה תמונה, אוקיי, לדמיין אתה יכול, זאת אומרת, לדמיין זה בעצם שלל את החושים. עכשיו, לעומת זאת, אתה מבין שאו שיש פה תמונה או שאין פה תמונה, נכון? יפה, אתה יכול לחשוב שיש פה ואין פה תמונה בו זמנית? לא. למה לא? כי השכל אומר לך אי אפשר. יפה, אז במי יותר קל למרוד? בחושים. החוש אומר לך, יש תמונה, אולי אין. השכל אומר לך, תקשיב, או שיש או שאין. אתה יכול לדמיין שיש ואין? לא יכול לדמיין. למה לא יכול לדמיין? כי השכל אומר לך, אי אפשר, או שיש או שאין. החוש אומר, תראה, או יש. החוש יגיד לך אם יש או אין. אבל השכל אומר, או שיש או שאין. אתה לא יכול לדמיין שיש ואין בו זמנית. אני מראה לך עובדתי. למה יותר קשה לי בשיח להבדיל את כאילו, לחשוב שיש ואין, כאילו בו זמנית? כאילו קשה לי בשיח להכיל את זה, אבל בצד אחד שאני מסתכלת עליה, ואז אני מסתכלת את העין, ואז כמו שאני רואה את זה פעם פה ופעם פה, אבל אני יודעת כאילו שהוא באמצע. אז למה לזה יותר קל? את לא חושבת שתי מחשבות שונות בו זמנית. פה את חושבת מחשבה ועוד מחשבה. אבל לחשוב בבת אחת שזה יש ואין, זה אי אפשר. בשכל אי אפשר. טוב, את הסיפור הזה הבנו, אז תזכרו עוד פעם. גם להבין שבן אדם נמצא בחדר השני, זה גם כן סוג של אמונה לצורך העניין. עכשיו, מי שרוצה לדעת לצורך העניין מה האמת, לא, מה האמת של המציאות? אז הרבה פעמים הדרך לדעת מה האמת, או לנסות לדעת מה האמת, היא על ידי שאתה אומר, אוקיי, לא יצר שלא הייתי רואה כלום, מה הייתי יודע? לא יצר שלא היה לי זיכרון, מה הייתי יודע? לא יצר שלא היה לי חושים, מה הייתי יודע? לא יצר שהייתי עיוור, מה הייתי יודע? אם הייתי חרש, מה הייתי יודע? אם הייתי חרש עיוור אליהם, מה הייתי יודע? אם הייתי ילד חרש, מה הייתי יודע? ואז לפי זה אתה בעצם מתחיל להבין על בסיס מה מבוסס את האינפורמציה. אתה אומר, אוקיי, זה מבוסס על הראייה, זה מבוסס על השמיעה, זה מבוסס על הזיכרון, זה מבוסס על זה. עכשיו, אם היו מוחקים את כל החושים, מה הייתי יודע? עדיין הייתי יודע שהייתי חושב, יש משהו, אין משהו, נגיד. זה מאוד מופשט, מאוד קשה להבין את זה, כי אתה קשה לבן אדם לחשוב בלי חושים בכלל, נגיד. אבל בעיקרון, אם אדם מצליח לבודד את המערכת, הוא בסוף יגיע לתחושים.